השנייה, בואו נסכם מה אנחנו רוצים לעשות, ולהכליל ולסגור את כל הפינות של קיצון, ואז נוכל להמשיך לקיצון בתחום מסוים. אז תזכור את הטענה, מה אנחנו עושים בקיצון, זה היה בהרצאה הקודמת, נטו מה אנחנו עושים, כן, אז משווים את הגרדיאנט לאפס, ואז ממיינים עם הנגזרות השניות. כמו שהסברנו, מ-CN וכן הלאה. אז אני רוצה שנעשה כמה דברים. אנחנו צריכים לסגור, אנחנו צריכים להסביר כמה דברים. אז דבר ראשון אני רוצה, באמת, אם נקודה X היא קיצון, אז, או XY, שזה שנו ראשי משתנים, אם XY היא קיצון, למה הגרדיאנט בנקודה הזאת הוא 0? בעצם החלה שמה שקראנו באינפי 1 משפט פרמה, שבנקודת קיצון הנגזרת הראשונה, אם היא כמובן קיימת, מה שזה תמיד קורה, מתאפסת. דבר השני שאני רוצה לומר זה מה נעשה ביותר משני משתנים, איך ממיינים בשלושה, אולי אפילו לעשות דוגמה, אני יודע אם יזרום לנו, אבל נאמר באופן כללי מה התיאוריה. ובגימל, מה נעשה אם הערכים העצמיים הם אפס? וגם טיפה להסביר על מעבר לזה, מה זה אומר, לא רק מה נעשה או נקרא זה. כמו שכבר התחלנו להסביר בפה, אולי נשמע את זה ללוח כמו שצריך. אז מה אפשר לעשות אם הערכים העצמיים הם אפס, ראשון בסוגריים, המיון שלנו לא עובד. כלומר, המיון דורש סימנים מסוימים, אם אין לי סימן, אם זה אפס, אז הוא לא עובד. בואו נתחיל אז. אפשר לקרוא את זה, הנה משפט אם אתם רוצים. רוצה תהי? תהי פונקציה F וזה. אז בנקודת קיצון של fxy, כמובן אני רושם בסוגריים שבה הנגזרות החלקיות קיימות, הגרדיאנט מתאפס, כלומר שתי הנגזרות החלקיות שוות לאפס. בסדר? הניסוח שלי ניסוח אינטואיטיבי סך הכל, בלי המילה תהי. לא, אז אם כבר משפט, אני כבר חכה ולא פתרון, יש בו לכל תעלול. הרעיון הוא כזה, זה רעיון שאני כן רוצה שנתן לה את הדעת, וזה אני, ראשון זה אני תורח כאילו ומוכיח, אולי אפילו כדאי לרשום הסבר. בסדר, ככה, בין הוכחה לחצי הוכחה, הסבר שלנו. הרעיון הוא כזה, אני מסתכל על הפונקציה כפונקציה של משתנה אחד, ואז רואה שבמשתנה אחד הנגזרות הן מתאפסות, כן? אז בואו נסמן את נקודת הקיצון. ב-x0y0 ונתבונן בפונקציות הבאות. בואו נקרא להן g ו-h. g פונקציה של משתנה אחד, רק של x. איך אני עושה את זה? אני ב-f קובע את y להיות אותו ה-y של הנקודה, ואז y הוא קבוע, נשאר לי משתנה אחד x. זאת תהיה פונקציה אחת של משתנה אחד, רק של x, אני קורא לה g. באופן דומה, אני יכול להגדיר פונקציה של משתנה אחד של y שאני אקרא לה h באמצעות f, כשאני אקבע את x להיות ה-x0 של הנקודה. ועכשיו מה שמשתנה זה רק ה-y, רק המשתנה השני. עכשיו, מה אני יודע על הנגזרות של g ושל h? אז נגזור את g ו-h לפי ההגדרה. הנגזרת של g ב-x0 לפי ההגדרה של נגזרת של משתנה אחד זה g ב
x0 ועוד h פחות g של x0 חלקי h. ככה אני גוזר לפי ההגדרה, פונקציה ששל, של משתנה אחד. אבל לפי ההגדרה של g, אנחנו מקבלים פה את הגבול h שואף ל-0. מה זה g של? זה f של x עם y0. אז g של x0 ועוד h זה x0 ועוד h פסיק y0 פחות f של x0 y0 חלקי h, נכון? פשוט הצבתי g למה שהיא שווה כביטוי של f. לפי ההגדרות שלנו שראינו בצילום הנגזרות חלקיות, זו הנגזרת החלקית לפי x, נכון? כי אני מוסיף את היצור הקטן ב-x שלי. זה בעצם הנגזרת החלקית לפי x בנקודה. באופן דומה אפשר להראות שהנגזרת של h לפי ההגדרה זו הנגזרת לפי y, כי מה שאני מוסיף בו, מה שמשתנה הקטנצ'יק, זה ה-y. אני רק רושם את זה ככה באופן דומה. לא באופן דומה h tag ב-y 0 זה f tag y בנקודה x0 y0. עכשיו אנחנו יודעים שהנקודה שלי היא נקודת קיצון, לכן לא משנה באיזה כיוון אני הולך וזה, אם זה מקסימום אני עולה אליה, כמובן בחל במקום מסוים באיזושהי סביבה, ואם זה מינימום אני יורד אליה. בפרט הנקודה x0y0 שלי היא קיצון של הפונקציה הזאת, כן, x0 היא קיצון של h, ו-y0, סליחה, הפוך, x0 היא קיצון של g, איפה שהמשתנה הוא x, ו-y0 היא קיצון של h, איפה שהמשתנה הוא y, כן, אז x0 y0 קיצון, בואו נניח בלי הגבלת כלליות מקסימום, מינימום זה מאוד דומה, זה לא כזה קריטי, בכל מסלול שבו אנחנו הולכים שבו נתקדם אל הנקודה, פונקציה f תעלה, כמובן שוב החל משלב מסוים, אינטואיטיבית זה איזו פסגה של R או משהו כזה, בפרט x0 היא קיצון מקסימום של g ו-y0 היא קיצון של h. הרי h ו-g מוגדרות על ידי f, נכון? מתי f מקבלת את הקיצון? כשיש בתוכה x0, y0. ואם אני מסתכל עכשיו על y0 כעל קבוע, מתי יתקבל הקיצון? כשיש לי פה x0. כנר פה, מתי יתקבל הקיצון? כשיש לי פה y0. ולעם אחרות, x0 ו-y0 הם נקודות הקיצון של g ושל h, נקודות קיצון של משתנה אחד, נכון? כי g ו-h הן פונקציות של משתנה אחד, ולכן הנגזרת שלהן, או הנגזרות, ספרים, הנגזרות שלהן מתאפסות בנקודות קיצון, הנגזרות שלהן מתאפסות בנקודות קיצון, כלומר, מה זה הנגזרות שלהן? g tag ו-h tag, נכון? g tag x0, h tag y0, שהן שוות ל-0, זה המשפט מקורס הקודם. פונקציה של סליחה שמשתנה אחד, משפט פרמה אומר הנגזרת שמה, יש נגזרת, אנחנו יודעים obvious, מתאפסת. אבל מה גילינו שהנגזרות האלה של g ושל h? בדיוק הנגזרות החלקיות של f. לכן קיבלנו שהנגזרת של g שהיא בעצם הנגזרת של f לפי x בנקודה, והנגזרת של h שהיא בעצם הנגזרת של f לפי y בנקודה, שתיהן שוות ל-0, כמו שרצינו, כמו שרצינו להוכיח. תנאי הכרחי, כמובן לא מספיק כמו שאנחנו יודעים, תנאי הכרחי להיות הנקודה x, x, y או x, y, 0 בסימונים פה נקודת קיצון, הנגזרות החלקיות או הגרדיאנט במילים אחרות מתאפסות שם. זה כמובן היה נכון לכל רשימת משתנים, היה לי פה 20 משתנים, הייתם מגדיר 20 פונקציות, כל פונקציה היא פונקציה של משתנה בודד שהיא בתורה מקבלת קיצון במשתנה הבודד הזה, לכן נגזרות שלה מתאפסות, נגזרות שלה לפי ההגדרה אלא הנגזרות של הפונקציה המקורית f לפי המשתנה שהשארנו להיות משתנה ולא קבענו. אז זה הנקודה שאני רוצה שנשים אליה לב, כאילו הצלחנו להוכיח פה ש
נקודה עם מעט קיצון כללי לכל המסלולים, רק עם שניים. כן, זה כאילו מחזיר אותם טיפה אחורה מהאינטואיציה של שני מסלולים לא מספיקים או משהו כזה. הראינו פה שמספיק ללכת לאורך הצירים לראות שזה עובד, x קבוע, y אפס קבוע, x אפס קבוע, והנגזרות האלה מספיקות לי כדי לקבל שהנקודה היא שוב חשודה כקיצון. דרך אגב, בנקודת קיצון כל הנגזרות הכיווניות הן אפסים בדיוק מהסיבה הזאת, כן? כי אם הפונקציה דיפרנציאבילית, אז אמרנו איך נראית נגזרת כיוונית, נרשום את זה בצבע כחול, אני רוצה להעיר, הנגזרת כפול הוקטור המנורמל, נכון? הגרדיאנט, סליחה, כפול הוקטור המנורמל. כשהפונקציה דיפרנציאבילית זו הייתה נגזרת כיוונית בכיוון של U. אם הגרדיאנט הוא 0, זה תמיד 0. כלומר, כשהפונקציה דיפרנציאבילית, מה שתמיד אצלנו קורה, בנקודת קיצון, הנגזרות כולן, הכיווניות, ללא יוצא מן הכלל, כולן מתאפסות. שוב, שתי הנגזרות החלקיות שאיתן התחלנו, טיפה לגלגנו עליהן, אחרי שלמה נגזרת כיוונית, אמרנו שהן רק שתיים מתוך הסוף, טיפה חוזרות לאיתנן הראשון, מה שנקרא, מספיקות לי גם פה, גם כדי למצוא קיצון, כמו שכבר עשינו דוגמאות בצילום הקודם, עכשיו אנחנו מבינים את זה קצת יותר טוב, לפעמים הוכחה יחידה נראה שעשינו בנושא הזה, שנה שעברה עשינו קצת יותר רחוק, אמרתי קצת יותר דברים, שאם פונקציה נגזרות חלקיות רציפות זה דיפרנציאבילית, אני חושב, אם דיפרנציאבילית זה רציפה, שנה ויתרתי על הכל, נראה לי מיותר קצת, מבקד בתכלס. אם הנגזרות הן אפסים, הנקודה החשודה לקיצון, זה בעצם מה שעושים לקחת מפה. אני כן רוצה שאני יותר, קצת יותר אמורפי, לקחת כן את המובן הזה של תראו, שתי הכיוונים, מקביל למקביל, מספיקים לי כדי לדבר על שני המשתנים. אני יכול בעצם לצמצם את השאלה שלי, שאלה על פונקציה של שני משתנים, לשתי שאלות, נגיד במקרה הזה, על פונקציה של משתנה אחד. זה משהו שהבנו שהוא לא מובן מאליו, אבל פה זה עובד. אז קחו את הנקודה הזאת, אני לא יודע כמה נחזור אליה שוב, אבל כן, זה משהו שכדאי לשים אליו לב. אז זה דבר ראשון. אז אני מדבר עליו. דבר השני זה מה עושים כשיש יותר משני משתנים. ובעצם אני אציג גם על הדרך איזשהו דרך נוספת למיים, שוב רק אותו לא מטריצה וכן הלאה, אבל זה מזכיר את הדברים. אז דבר שני, איך נמיים, אפילו נמצא, בסדר? נמצא קיצון, כמובן מקומי, ביותר משני משתנים. אז א' כמובן, אותו דבר, כמו שהסברנו גם פה ובעל פה, אנחנו משאים את הגרדיאנט לאפס. יש לי 20 משתנים, 20 נגזרות, שווה לאפס. כמובן, מבחינת סיבוכיות זה לא נעים באיזשהו שלב, אבל בתיאוריה זה מה שאנחנו עושים. אנחנו גוזרים ושווים לאפס. מה קורה במיון? יש לנו את מטריצת ה-SEN, מטריצה של הנגזרות השניות, הפעם תהיה מטריצה N על N. איך נראה בעצם, נסמן את זה ככה, איך נראה האיבר, ה-IJ של מטריצת ה-SEN, זה לקחת את F, לגזור אותה לפי XI ולגזור אותה לפי XJ, ששתי משתנים שונים. שוב, אני יודע שהנגזרת שלי היא רציפה והכל בסדר, אז מטריצה הזאת, היא סימטרית. כן, אולי אני ארשום מפורשות. I מציינת את האינדקס של המשתנה. יש לי פונקציה כאילו, אני ארשום את זה פה, פונקציה של N משתנים, X1 וכן הלאה וכן הלאה, עד XN. מה קורה ספציפית, אולי אני ארשום במקרה? זה כאילו F תגיים, נכון? כן. זהו, אמרנו שאפשר לסמן גם בלי, נכון? מה שיהיה, נראה. FXYZ, בסדר, דוגמה של שלושה משתנים. איך תראה מטריצת ה-SEN? אז FXX, FXY, FXZ, FYX, FYY, FYZ, ו-FZX, FZY. ו-FZZ, אפשר, בגלל כיוון שהיא סימטרית, אפשר לעשות לזה טרנספוז, כן, כאילו שהשורה הזאת, במקום שתוגדר על X, תוגדר על Z, כן, או משהו כזה, והעמודה תהיה X, לא משנה. ככה נראית המטריצה שלנו 3 ל-3, המיון האמת הוא אותו מיון, כל הערכים העצמיים חיוביים. שוב, HF שלנו סימטרית, אנחנו לא מסתכלים במקרים שלו, ולכן יש לה N ערכים עצמיים, לא רק השונים, אבל לפחות ממשיים, זה אנחנו יודעים. שנסמן אותם, כמו שאנחנו רגילים, ב
שווה למדה 1 עד למדה n, אם כולם חיוביים בנקודה החשודה שאנחנו מציבים, הנקודה היא מינימום, אם כולם שליליים, הנקודה היא מקסימום, ואם יש חלק ככה וחלק ככה, אז זהו כף. אם הסימנים שונים, חלק פלוס, חלק מינוס, אז זהו כף. שוב, אני עוד לא מדבר, אז נמשיך ונדבר בהמשך. מה קורה כשהערכים עצמיים חלקם אפסיים? הבעיה פה יותר טכנית. מטריצה היא 2 על 2, לא רק שאני יכול למצוא את הערכים העצמיים שלה באמצעות הדטרמיננטה או הטרייס, אני תמיד יכול לעשות זה. הפולינום האופייני הוא פולינום מעלה שנייה, יש לנו נוסחה לפתור משוואה מעלה שנייה תמיד. עם המטריצה 3 על 3, אף על פי שיש נוסחה לפתרון מערכת משוואות ממעלה שלישית, משוואות, לא מערכת, זה מערכת אחת משוואה שלישית, אנחנו לא מכירים אותה, נכון? גם אני לא זוכר מה הנוסחה, אתה רואה שצריך צבא קודם וכן הלאה. ולא מובן מאליו שאם אני מקבל פולינום מעלה שלישית, פולינום אופייני של מטריצה 3 על 3, אני אדע למצוא את הערכים העצמיים. קל וחומר אם זה מטריצה 4 על 4, קל וחומר בין בנו של קל וחומר זה מטריצה 5 על 5 ואילך. גם אלה 3 ו-4, יש עוד איזושהי נוסחה, איזושהי דרך ארוכה, מסובכת, אבל יש, למצוא את השורשים. מהשוואה החמישית ואילך, אין אפילו נוסחה, אפילו לא רק שלא יודעים שאין כזאת, כי לא יודעים שיש כזאת, יודעים שאין כזאת, כן? מתמטיקאי צרפתי, גלואה, הוכיח את זה, באמצעות המתמטיקה שלו, מתמטיקה צרפתית מתקדמת מה שאנחנו צריכים, אבל בתיאוריה זה משהו שאני חושב כרגע להכיר כמשפט, אין נוסחה לפתרון של משוואות מעלה 5 ומעלה. לא תהיה כזאת גם, בסדר? אי לכך ובהתאם, אנחנו צריכים משהו אחר. זה מה שאנחנו יודעים בתיאוריה, לחשב גם כשהמעלות עולות, מה שנקרא. כבר מטריצה 3 על 3, אם סתם אגריל ערכים רנדומליים במטריצה, הפולינום שיתקבל במעלה שלישית לא בהכרח יהיה משהו שאנחנו יודעים לפתור, נכון? 2 על 2 אין את הבעיה הזאת. אז הבעיה פה היא כפולה כשאני עובר לממדים הגבוהים. לא רק שהטרייס והדטרמיננטה הם כבר לא מספיק ידע, כי הם כבר עכשיו דטרמיננטה פה היא מכפלה של 3, והטרייס הוא סכום של 3, וגם אם הדטרמיננטה חיובית והטרייס חיובי, זה לא אומר שכולם חיוביים, אולי יש שם שני שליליים קטנים ואחד חיובי גדול או משהו כזה. לא רק שזה לא מספיק, גם בפועל, אם אני מחפש את הערכים העצמיים לפי הספר, אני לא בהכרח אמצא אותם. זה מסובך. אז מה אנחנו עושים? אני רושם שאת המשפט הזה. כאשר n גדול שווה מ-3, לא פשוט למצוא את הערכים העצמיים באופן אלגברי, כלומר לפתור את המשוואה, לפעמים, לפעמים גם לא אפשרי. אנחנו יודעים שיש כאלה, זה הכי מתסכל. מטריצה סימטרית, יש כאלה, אבל איך למצוא אותם? תפתור משוואה מעלה 10? לא, כנראה. אנחנו יכולים להחליף את הערכים העצמיים במה שנקרא מינורי. בסדר? אז במצב כזה, גם ב-2-2, נחזור חזרה אחרי זה ב-2-2, נראה שנייה ב-2-2, אבל כרגע אני רוצה לסבר את האוזן מה אנחנו עושים פה, כי זה מסובך לחשב ערכים עצמיים. אז במצב כזה, אפשר להשתמש במה שנקרא מינורים. יש לזה שם, בוא נפרגן, נותן קרדיט אמרנו, זה נקרא קריטריון סילבסטר. הרי שקריטריון סילבסטר בהתחלה נוסח למה שנקרא תבניות בי-ליניאריות, זה שם יפה, שזה איך שהוא מתקשר לזה, כמובן שאני אסביר איך זה מתקשר. באינפי 3 המתמטיקאים כבר מסבירים את זה. בליניארי 2 של מתמטיקאים, אתם אמרתם לי שאתם פעם ראשונה שמסיימים את החומר, נכון? משהו כזה שקורה איזה נס השנה בגלל קורונה, ומסיימים את החומר. אז בליניארי 2 של מתמטיקאים תמיד יש את הדבר הזה בסוף, ופעם לא מגיעים אליו, אף פעם. יאללה, תבניות המוזרות האלה. בכל אופן, אנחנו נזכור מה זה תבין, מה זה בליניארית. גם בינפי 3, לא ככה רשמתי להם, יש לי חובר תרגולים של בינפי 3, חשוב שם תבניות בליניאריות, בלי תבניות בליניאריות. זה הכותרת של הפרק. מה אמר סילבסטר, אמרנו, היה יהודי. אפשר להאשים אותו אז, אם זה קשה. אומר את הדבר הבא, אתם מבינים גם למה זה הגיוני, אבל אנחנו כבר לא מוכיח את זה, אז נבין למה זה הגיוני. במקום ערכים עצמיים, אפשר להסתכל על המינורים. מה זה המינורים? המינור, ה-I, הוא
המטריצה מגודל i כפול i בפינה השמאלית העליונה של כל מטריצה האמת, אבל תלוי אם זה חשוב על ACL, כן? פינה השמאלית העליונה. אם אני נותן דוגמה למשל באותו צבע של השלוש על שלוש שלנו, למשל כש-n שווה 3, אז המינור הראשון זה המטריצה הזאת, 1 על 1, נכון? זה רק fxx. המינור 2 זה המטריצה 2 על 2, פה. זה בעצם fxx. fxy, זה שונה מהגדרת המינור בדטרמיננטה. תכף אני אגיד את זה משהו. fyy, ומה זה m3? זה כבר כל המטריצה. באופן כללי mn זה כל המטריצה. הוא כאילו לוקח פה פרוסות גדלות והולכות מהפינה השמאלית העליונה. אלה נקראים המינורים. הוא אמרת יפה, בדטרמיננטה גם פיתחנו לפי מינורים. אז כדי להבדיל ביניהם, לאחד מהם קוראים סתם מינורים, ולשני קוראים מינורים ראשיים. למי קוראים מה? אני לא זוכר עכשיו. לא, תשמעו, לא למדתי אינפי שלוש בעוד איזה שנתיים. אפילו יותר כבר, זה היה בסמסטר א' תשע"ח, פעם אחרונה. אז אני לא זוכר מה מקובל. אפשר לקרוא סתם מינורי ולהבין מההקשר מה רוצים, אבל כן, זה לא אותו המינור של דטרמיננטה. בטעם הזה יש מינור MIJ, מוריד שורה, מוריד עמודה. פה זה משהו אחר, נכון? ובואו נקרא לזה מינורים סתם. אם זה מבלבל, אפשר לקרוא לאלה מינורים ראשיים, כן, יותר מיוחדים מה-MIJ. אם השורות והעמודות הן בעלות אותם מספרים סידוריים, המינור הוא ראשי. לא, זה לא ככה אני קורא לזה. אני מבחינתי, ה-MIJ כולם, לא יוצא מן הכלל, הם או סתם מינורים או ראשיים, וגם אלה שלנו הם או ראשיים או סתם מינורים. תקחו מה שאתם רוצים, בואו נקרא לזה סתם מינור ונבין שזה אינפי ולא ליניארי, אני יודע שזה זה. אז מה אומר סילבסטר? דטרמיננטה היא מתארת מכפלה של הערכים העצמיים, בסדר? ובאיזשהו מובן המינור הראשון מתאים לערך עצמי 1, המינור השני שהוא 2 על 2 מתאים לשני ערכים עצמיים, המינור השלישי שהוא 3 על 3 מתאים לשלושה ערכים עצמיים, וכן הלאה. לכן, מה אומר קריטריון סילבסטר? אם זה מינימום, כלומר, אם זה אמור להיות מינימום, כל הערכים העצמיים חיוביים, אז ערך עצמי אחד, מכפלה של שניים, מכפלה של שלושה וכן הלאה, הכל יהיה חיובי. כלומר, סילבסטר אומר שאם הדטרמיננטות של המינורים כולן הם אפסים, הגדולות מאפס לכל i, אז זו נקודת מינימום. כי הראשון מתאים לערך עצמי אחד, שהוא חיובי. השני מתאים למכפלה של שניים, שהם גם חיוביים. השלישי לשלושה, שהם גם חיוביים. ככה גם 200 מתאים ל-200 ערכים עצמיים שכולם חיוביים, ולכן המכפלה שלי למשך שהוא מקודד בדטרמיננטה היא גם חיובית. מה יקרה אם זו נקודת מקסימום שבראש שלנו כל הערכים העצמיים שליליים? אז הראשון מתאים לערך עצמי אחד שהוא שלילי, השני מתאים למכפלה של שני ערכים עצמיים, שלילי כפול שלילי זה חיובי, השלישי מתאים למכפלה של שלושה ערכים עצמיים, שלילי כפול שלילי כפול שלילי זה שלילי. לכן בנקודת מקסימום, כדי שתהיה נקודת מקסימום, סילבסטר אומר, אני צריך להתחיל ממינוס ולהחליף סימן. מינוס, פלוס. מינוס, פלוס. לא מספיק שזה יהיה אי-לוגי. מה זה? לא מספיק שיהיה מספר מינורים אי-זוגי שהוא שלילי. לא, זה חייב להיות בדיוק לפי הסדר הזה. הראשון, איכשהו מתכתב, שוב, לא מסביר מה זה איכשהו הזה, מתכתב עם ערך עצמי. והערך עצמי הוא שלילי, אז כבר הראשון, ה-fxx, חייב להיות שלילי בנקודת קיצון, במקסימום. ואז השני חייב לבוא אחריו חיובי, השלישי חייב להיות שלילי וכן הלאה. אז איך אנחנו רושמים את זה? אפשר לרשום את זה ככה. הראשון שלילי, השני חיובי וכן הלאה, זה אומר שאנחנו מכפילים את הדטרמיננטה שלנו במינוס 1, ואז אנחנו רוצים שזה יהיה שלילי כש-i הוא אי-זוגי, נכון? וגם זה שלילי כש-i הוא אי-זוגי. כלומר, כש-i הוא אי-זוגי פה, יש לי שלילי כפול שלילי, כש-i הוא זוגי, יש לי חיובי כפול חיובי, בכל מקרה זה חיובי. ושוב, כדאי אולי לרשום את זה לעצמנו גם מילולית, מה בפועל קורה פה? זה בעצם דרך קצרה לרשום את אם i זוגי, אז זה גדול מ-0, ואם i אי-זוגי, אז זה קטן מ-0.
זה אחרי לרשום את זה, בסדר? בקצרה. אז זו מקסימום. שוב, כי אינטואיטיבית, הם אפילו לא רשום את זה הלוח, אבל אינטואיטיבית, כל מינור מתאים למכפלה של אותו מספר ערכים עצמיים. המינור הראשון, ערך עצמי אחד השני, מכפלה של שניים השלישי, מכפלה של שלושה וכן הלאה. כל מקרה אחר שבו הם לא אפסים המינורים, שוב, ברגע של אפס אני לא יודע מה קורה, כל מקרה אחר שבו הם לא אפסים, אנחנו מקבלים נקודת מוקף. לכן למשל, זה אולי, ואיך אני מבלבל, אחרי שרואים את הערכים העצמיים, מה קורה עם כל המינורים השליליים? זה מוקף. כי בשביל מקסימום אני צריך מינוס פלוס מינוס. אני צריך שהסימנים שעכשיו מתארים את המכפלה של הערכים העצמיים, יתחלפו. שוב, כולם מינוס ובסוף זה יוצא... כי המינורים הם לא מתארים את הערכים העצמיים. הם מתארים את המכפלה שלהם. בגלל זה אני אומר, זה משהו אינטואיטיבי, אני לא נכנס לעומק, אני לא רוצה להיכנס לעומק, אבל כל מינור מ-MI, שהוא מטריצה מגודל I על I, מתאר מכפלה של I ערכים עצמיים. ולפי הסדר אפילו, הראשון, השני, השלישי, וכן הלאה. אז אני רוצה, בשביל המקסימום שכולם יהיו שליליים, אז השני מתאר מכפלה של שני שליליים, שזה פלוס. הרביעי מתאר מכפלה של ארבעה שליליים, שזה שוב פלוס. אז בשביל, אומר סילבסטר, תסתכל על המטריצה, אם כל המינורים חיוביים זה מינימום, אם הם מתחילים בשלילי ומחליפים סימן, שלילי חיובי, שלילי חיובי, זה מקסימום. כל מקרה אחר שבו הם לא אפסים, זה הוקף, יודע? אחרת, אני רושם בסוגריים, אחרת לא כולל את הטרמיננטה שהיא אפס, אז זה הוקף. עכשיו אנחנו רואים שזה עובד במרכאות ברמה הפרקטית, ברמה הטכנית, תמיד, כן? לחשב ערכים עצמיים של המטריצה 3 של 3 באופקלי, איך הוא לא יודעים? פה אינו שבבנה שלישית, תפתרו בהצלחה. אבל לחשב את הטרמיננטה, לא אגיד לך אותה, אבל זה אפשרי. יכולים לחשב את הטרמיננטה של... זה פשוט הראשון, זה השני, ואת הטרמיננטה 3 של 3. בעצם סילבסטר מאפשר לי ברמה הטכנית, בתיאוריה אותו דבר, אמרנו, תיאוריה זה אפילו יותר במובן ערכים עצמיים. כן, אנחנו בדיוק, ערכים עצמיים מתכתבים כל מינור, אמרנו, אינטואיטיבית, זה מכפלה של כך וכך. אבל בפרקטיקה, סילבסטר מאפשר לי לפתור גם מטריצות 10 על 10. אני לא יודע למצוא שורשים פה אינו מעלה עשירית, ממש לא. אני יודע לחשב טרמיננטות, ארוכות ככל שתהיה. בטח אם אני מצויד בפייתון או משהו, תראה את זה מנת 200 על 200, שליק, שולף לי את זה. אז סילבסטר שלנו, הוא מה שאנחנו עושים, כשאנחנו רוצים למיין קיצון ביותר משני ממדים, שוב, אפשר גם עם הערכים העצמיים. באופן כללי קשה יותר למצוא אותם. בסדר? כשהמטריצה 3 על 3, אם היא יוצאת כמו קודם אלכסונית או משהו שקל לראות מה הפולינום וקל לפתור אותו, בתפדל, תעשו ערכים עצמיים. אבל בכללים, כשמטריצה 3 על 3, בטח שיותר מזה, קל וחומר אמרנו 5 על 5, ששם גם אם אני רוצה, אין לי נוסחה כללית לפתור את זה, סילבסטר כן יודע לעשות את זה, עושה את זה עם דטרמיננטות. אפשר לעשות דוגמה, רוצה לעשות דוגמה? כן. כן? שאלה אם אני אשלוף משהו מהראש, או שאני אחפש משהו שאני יודע שיצא לו פתרון סביר. מה אתם אומרים? עושים את זה הרבה בלינארי. זהו, שוב, אני גם לא רוצה להבטיח דברים, אבל אני לא יודע כמה נשאר לשלושה משתנים, בסדר? בהקשר הזה. בואו נסכים שאנחנו מדלגים על דוגמה, אבל אם צריך לדעת, אם צריך למצוא קיצון, אתם יודעים, הסברנו מה לעשות. אז זה דבר שני, שהם צריכים להסביר, מה אני עושה כשיש יותר משני משתנים שבהם קשה למצוא ברמה שהוא בטכנית, את הערכים העצמיים. תיאוריה, הערכים העצמיים זה עדיין טוב, אבל טכנית, עדיף כנראה את קריטריון סילבסטר. דבר שני שאנחנו רוצים להסביר, מה עושים כשהערכים העצמיים הם אפס. עכשיו, אחרי סילבסטר, אפשר גם להגיד את הדבר הבא. מה נעשה כשחלק מהערכים העצמיים סלש מינורים הם אפסים? כמובן שאין פה תשובה טובה מה נעשה תמיד. אפשר טיפה לנסות דברים אחרים מעט, כן, כי הרי שהמבחן העיקרי שלנו לא עובד, די נשמטה הקרקע מתחת לרגלינו. אבל קודם כל, דבר שהדגשנו בעל פה בהרצאה הקודמת, עכשיו אני ארשום את זה על הלוח, ערך עצמי, סליחה, סלש מינור, שמתאפס, זה כאילו ידע שחסר לו. כאילו אני לא יודע, אין לי את הערך עצמי הזה בכלל, יש לי רק שניים מתוך ארבעה, כי שניים התאפסו לי, או משהו כזה. אז כשערך עצמי סלש מינור מתאפסים,
הם כאילו לא קיימים מבחינתנו. למשל, אם הערכים העצמיים שלנו הם 3, 0, 3, 0, 0, מינוס 1, בסדר? מתי זה 6 על 6? 6 ערכים עצמיים, 3 מהם מתאפסים ל-0 במילים של ליניארית, יש ריבוי אלגברי 3, אני יודע שזהו כף. יש לי 1 חיובי ו-1 שלילי. בסדר? כאילו, אני לא מכיר את האמת. זה כמו, כמו שהמילים זה כמו זה עילג, זה כמו 3, 3, מינוס 1. כאילו, לא מכיר את אפסים. ולכן, הנקודה היא עוקף. אבל פי שחצי מהערכים העצמיים יתאפסו, זה שאני מכיר ורואה מישהו שהוא חיובי ומישהו שהוא שלילי, מספיק לי כדי לומר שזה עוקף. אם, של דוגמה נוספת, הערכים העצמיים הם, נגיד, 2 ו-0, מה שכנראה, אם בכלל, נתקל בו, כי אנחנו אמרנו בעיקר להתמקד במטריצות של 2 על 2, של פונקציות של שני משתנים, אז זה כמו רק 2, נכון? כרשימה. ואם יש לי ערך עצמי שהוא 2, שהוא חיובי, אז אולי זה הוקף, כי אולי יש שלילי שאני לא מכיר, כי אני לא יודע, ואולי זה מינימום, כי אולי השני הוא בעצם חיובי, ואני לא מכיר אותו, אבל זה לא יהיה מקסימום, נכון? יש ערך עצמי חיובי, ולכן זה לא מקסימום. הוקף הוא מינימום, זה כבר אני לא יודע. תשמעו שאני בא לשאלה, משום אני מכיר רק את ערך עצמי אחד שהוא 2, מתוך השניים שקיימים בפועל. אפס הוא כאילו לא קיים. כשאנחנו מסתכלים על המיון שלנו, ולכן, אם בנוסף לאפסים יש ערך עצמי אחד חיובי ואחד שלילי, אני כן יודע מה הנקודה. אני יודע שהיא עוקף. אם חוץ מהאפסים הכל חיובי, אז אולי זה מינימום, אבל מקסימום זה לא יהיה. ואם חוץ מהאפסים הכל זה שלילי, אז אולי זה מקסימום, אבל מינימום או עוקף, כן? אבל מינימום זה לא יהיה. כי שוב, ברגע שלי ערך עצמי חיובי, זה לא מקסימום, יש לי ערך עצמי שלילי, זה לא מינימום. אם כולם אפסים, זה יכול להיות אותו דבר. הכל, כן? גם זה, גם זה, כאילו לא יודע כלום על המטריצה, כאילו המבחן שלי לא עובד בכלל. זה עוקף כי זה לא מינוס פלוס מינוס, הבא הסידור? לא, אז פה אמרתי זה ערכים העצמיים. במבחן הראשון, סוג מבחן ראשון שלי. אותו דבר, אני יכול, אם אתה רוצה לרשום על מינורים, אז אפשר לרשום... זה... לא, זה יכול להתכתב עם מקסימום, נכון? לא, סליחה. זה גם עוקף לפי המינורים. כי זה לא כולם חיוביים, נכון? אז זה לא מינימום. והשישי, שאמור להיות זוגי ולכן חיובי, מקסימום הוא שלילי פה. גם אם זה היה רשימה של המינורים ולא רשימה של הערכים העצמיים, ספציפית ברשימה הזאת גם היית יודע שזה הוקף. אבל לא, רשמתי ערכים עצמיים. אפשר כמובן להגיד את זה גם מרשימת מינורים. מה אפשר לעשות אם אני לא מצליח? אם גם הדבר הזה לא עוזר לי, יש לי רק חיוביים ואפסים או רק שליליים ואפסים, אז אין הרבה מה לעשות, בסדר? אז אפשר להראות, לנסות, כדאי לעשות את זה פה לנסות, כי זה קשה. בפרופה לא נתקל בזה. אפשר להראות לנסות לפי ההגדרה שהנקודה היא מקסימום או מינימום. למשל, דוגמה שהצגנו בהרצאה הקודמת, 0,0 בפונקציה x ברביעית ו-y ברביעית. לפי ההגדרה זה תמיד חיובי, ב-0,0 זה 0, לכן זה מינימום מוחלט. כן? בלי נגזרות, בלי כלום. הנגזרות של הפונקציה הזו, איך נראות נגזרות שניות של הפונקציה הזו? בואו נרשום את זה בצ'יק. לפי x פעמיים, יוצא לי 4 החוצה ועוד 3 החוצה. 12x בריבוע. פעם לפי x, פעם לפי y זה מתאפס. ופעמיים לפי y זה 12y בריבוע. בנקודה 0,0, החשודה שלי, הכל מתאפס. כן, ה-ACN לא עוזרת בכלל. בנקודה 0,0, מקבלים מטריצת ה-0. אבל אני לא צריך את ה-ACN כדי לדעת שזה מינימום. אני יודע, מרכאות אלגברית, אפשר לקרוא לזה. x ברביעית ועוד y ברביעית, תמיד גדול שווה 0. הערך 0 מתקבל בנקודה 0,0, לכן היא מינימום, בהגדרה, הנקודה הכי קטנה באזור. אפשר, כמו שאמרנו עם מסלולים, להסביר למה בכל מסלול שבו נתקדם אל הנקודה, החל משלב מסוים, נעלה.
ואז היא מקסימום, או נרד ואז היא מינימום. קשה להראות שמשהו קורה לכל המסלולים, נכון? כמו שדיברנו עוד בהרצאה על גבולות, אבל כן אפשר להראות כשנקודה היא לא קיצון, אם לוקחים מסלולים שונים שעושים דברים שונים, כן? אז אפשר להראות, שוב, גם פה המילה לנסות היא משמעותית, אז אפשר להראות שנקודה היא לא קיצון, אלא הוא קף, אם מוצאים מסלול שבו הפונקציה עולה אל הנקודה, זה מסלול שבו הפונקציה יורדת. ואז היא לא זה ולא זה, היא לא מינימום כי עולים אליה ממסלול מסוים, היא לא מקסימום כי הם יורדים ממסלול מסוים, ולכן היא לא זה ולא זה. יש לי הדוגמה הפשוטה, כמו x בשלישית במשתנה 1, שאין לה שם קיצון ב-0, בואו ניקח את x בשלישית ועוד y בשלישית. אפס אפס פה חשודה. הנגזרות תשוו לאפס, זה 3x בריבוע, 3y בריבוע, אפס אפס זה נקודה חשודה. מטריצת ה-SEN גם עושה בעיות כמו פה, נכון? כי נגזרות שניות זה 6x 0, 0, 6y. ובנקודה 0, 0, אנחנו מקבלים את מטריצת ה-0. את הפאלי, מה שנקרא. אבל, אם אנחנו בפונקציה שלנו, שהערך של הנקודה ב-0, 0 הוא 0, כן? f של 0, 0 זה 0, במסלול, אפשר לבחור אלף דוגמאות, כן? נגיד במסלול לאורך ציר ה-x, אבל מהצד החיובי שלו. בסדר? במסלול הזה, אנחנו מקבלים את f של x פסיק 0, שזה x בשלישית, שזה חיובי, שזה יותר גדול מ-f של 0, 0. ואם אני בא מצד שמאל של ציר ה-x, במסלול שבו y שווה 0 ו-x הוא שלילי, אנחנו מקבלים ש-fx0 זה x בשלישית, שוב פעם, אבל הפעם כש-x שלילי זה קטן מ-f של 0, 0. ולכן יש לי מסלול שבו אני עולה לנקודה, זה המסלול הזה, מתמיד מתחת, מסלול שבו אני יורד זה מסלול שאני בא מהצד הימני של ציר ה-x, ולכן הנקודה היא לא קיצה. זה יש מסלול. מסלול אחד. יורדים אל הנקודה, צריך לרדת אל הנקודה, ובאחר עולים, נכון? מהנקודה יורד אל המסלול, ולכן היא לא קיצה. אבל שוב, לא נשאל אתכם על דברים כאלה, ואם נשאל, אז דברים מאוד ברורים כמו זה, כן? שגם בלי לגזור אפילו, אתם יודעים ש... מדובר בנקודת קיצון, ממש לפי במרכאות הגדרה של קיצון. אבל זה לא, שוב, אני רוצה להדגיש, זה לא סוף המשחק אם המבחן שלנו לא עובד. בסדר, חלק מהדברים מתאפסים, זה לא סוף הסיפור, אפשר לנסות טיפה לעבוד עם הדברים האלה, אין ספק שיותר קל להסביר למה נקודה היא לא נקודת קיצון, כמו שעוד בגבולות היה קל להסביר למה אין גבול, פשוט דברים שהמסלולים שונים נותנים לי תוצאות שונות. פה לא צריך גבולות שונים, אלא אחד עולה ואחד יורד, כמו הפרינגלס שלי, שהוא אני עולה, או עוקף של סוס אמרנו, מפה אני עולה, מכאן אני יורד, לכן זה עוקף, ולא קיצון. יש איזה שאלות חברים. טוב, סגרנו פה את כל הפינות בתיאוריה שרצינו להסביר עליהן, אף אחד לא חשוב במיוחד, אבל כל אחת מהן קצת מעניינת. קודם כל, באמת תנאי הכרחי, בקיצון, אם יש נגזרות ומתאפסות. דבר שני, מה עושים אם יש יותר משני משתנים. דבר שלישי, מה קורה אם המבחן של המיון לא עובד עד הסוף. אם אין שאלות, אנחנו יכולים להמשיך אל הנושא הבא שלנו, של למצוא קיצון באיזשהו תחום ספציפי. וגם פה יש להסביר דברים. קודם כל להבין מה עשינו משתנה אחד, גם ברמת התיאוריה אמרנו משפט ויירשטרס, פונקציה צפופה קטע סגור, איך זה מוכלל ליותר ממשתנה אחד, וגם ברמת הפרקטיקה, איך מוצאים את הנקודות החשודות, איך מציבים אותם בפונקציה וכן הלאה.
אז קיצון בתחום, אפשר לקרוא לזה גם, אבל כבר שבוע הבא אבל זה יותר לעומק, קיצון עם אילוץ. רוצה להסביר מה אנחנו עושים במקרה מסוים, נדבר על זה, לעשות איזושהי דוגמה, להרחיב את הדיבור. שבוע הבא כבר נדבר על שיטה יותר אנליטית, נקרא כופלי לגרנז', אז זה כבר שבוע הבא. אז מה המשתנה אחד, חברים? שוב, כל דבר אנחנו צריכים לעשות איזושהי רטרוספקטיבה. אוקיי, מה עשינו משתנה אחד, ככה וככה וככה וכך, מה אנחנו עושים עכשיו? מה עשינו משתנה אחד, איך מצאנו קיצון באיזשהו תחום נתון? אז היה לנו קודם כל תנאי מספיק לקיצון. והפעם הקיצון בתחום היה בדרך כלל כבר מוחלט, כן, לא מקומי, אלא קיצון, כפי הקיצון. ידענו גם למעין קיצון מקומי בתוך התחום, אבל אולי בסוף נעיר את זה חי לגן ומצוות, לא חשוב לי פה. תנאי מספיק לקיצון, משפט ויירשטרס. פונקציה רציפה. קטע סגור, מקבלת שם מקסימום ומינימום. מה זה רציפה אנחנו יודעים? השאלה היא מהי ההכללה המתאימה של המושג קטע סגור לקבוצה במישור. כן, לקבוצה איזשהו קשקוש נקרא לו D, whatever, בתוך המישור R בריבוע, כן? אני חושב שזה יכול להיות כל דבר. זה הקבוצה שלי, D נקרא בקטן, ממש בקטן, לא חשוב לי עכשיו, עוד מעט נסביר יותר. מה טוב בה, איך היא הופכת להיות כמו קטע סגור? זה שאנחנו צריכים להבין, כי רציפה אנחנו יודעים מה זה, אבל קודם כל בואו נשאר על שלב ב' במציאת קיצון שלנו, שוב קיצון מוחלט, תחום. אחרי שהבנו שהפונקציה רציפה והקטע סגור, שוב אספנו חשודות, נכון? הפעם תחת ההנחה באמת שהפונקציה גזירה ואין בעיות של נקודות בלי נגזרת, יש לנו שני סוגים של חשודות. בתוך הקטע עדיין יש נקודות שבהן נגזרת מתאפסת וזה לגיטימי. חוץ מזה, כשאני בודק קיצון בקטע סגור, אני תמיד מוסיף את שני הקצוות כנקודות חשודות. נכון? עושים חשודות, גוזרים, עושים חשודות, אני רושם את זה ככה בשני אופנים. אז ראשון, גוזרים ומשווים לאפס. דבר שני, גם הקצוות חשודים. ולכן, בשלב השלישי, בשלב ג' שבו אנחנו בודקים מי הקיצון המוחלט, אנחנו מכניסים לרשימת החשודות גם את הקצוות שלנו. אם אני רוצה למצוא קיצון מוחלט, השלב השלישי, לכאורה המיון, הוא הרבה יותר קל, נכון? כי אם אני רוצה רק את הנקודה עם הערך הכי גדול, שוויירשטרס מבטיח לי שהיא קיימת, ואת הנקודה עם הערך הכי קטן, אני פשוט מציב אותם בפונקציה. לא צריך פה לגזור שניות ולא עלייה וירידה. בשביל להבין מה הערך הכי גדול ומה הערך הכי קטן, אנחנו מציבים את הנקודות החשודות כולן, גם אלה שיפסו נגזרת וגם את אלה שמקצוות, החשודות והפונקציה, והמיון הוא די פשוט, הנקודה או נקודות, זאת אומרת ברבים, הנקודות, פשוט יש כמה כלים, אותו ערך בדיוק, עם הערך הגדול ביותר הן מקסימום, ואולי פעם נדגיש את המילה מוחלט, זה מה שאנחנו מתעניינים בו עכשיו, הנקודות הן מערך הקטן ביותר, מינימום מוחלט. לא צריך פה לגזור שניות, לא עלייה וירידה, כמו שאמרנו. אם הערך הקטן ביותר הן מינימום מוחלט. אנחנו מכירים את זה. טוב, שוב, כמו שהבנו נגיד בסיפור של נגזרת, לפעמים צריך לנסח דברים אחרת כדי להבין מה בדיוק המונח, התהליך, המושג, האובייקט המתמטי שלנו מתאר כדי שנוכל להכליל אותו כמו שצריך ליותר ממשתנה אחד.
ככה נראה התהליך של מציאת קיצון באיזשהו קטע סגור. אז זה גם בבית ספר, שוב, בדרך כלל בבית ספר ראו את זה לפונקציות טריגונומטריות לשאול, כמחזוריות. אז אם ראיתם קטע סגור, ראיתם הכל. שני סינוס x ועוד סינוס שני x, תמצאו לקיצון בקטע בין 0 לפי. אתם גוזרים, משום ל-0, ועושים את הקצוות. כמובן עובד לכל פונקציה רציפה, אבל עבור את זה לטריגו. התהליך, שוב, מתחיל באיזשהו תנאי מקדים, של יש לי, אני יודע שיש קיצון מוחלט, בניגוד לקיצון מקומי, ששם אני פשוט גוזר, בודק אם יש קיצון. לא רוצה שיהיה מוחלט, זה לא אכפת לי. פה אני רוצה מוחלט בקטע הסגור, ואיינשטרס מאפשר את זה, אז אנחנו רוצים להבין איך מכלילים קטע סגור למקרה של כמה ממדים, מה הקבוצה במישור המרחב שמקבילה בתכונותיה לקטע סגור במשתנה אחד. דבר שני, לאסוף חשודות, לגזור על השוות באפס אני יודע. שאלה היא מה זה הקצוות במקרה של יותר משתנה אחד, זה כבר לא קטע סגור, זה בלגן. וג' אותו דבר, מציב בפונקציה רואה מה הכי גדול. כלומר, בהכללה שלנו של זה לשני משתנים, יש לנו שתי בעיות. הבעיה הזאת, מה זה קטע סגור בכמה משתנים, שאת זה אני אסביר בנפנוף ידיים, לא מתמטית רשמית, זה לא צריך להדאיג אותנו כל כך. והבעיה הזאת של הקצוות חושבים כקיצון, שאנחנו נתמקד, אליה נתפקס. היום נסביר דרך אחת לפתור את זה. בשבוע הבא, בהרצאה הבאה, כבר נדבר על מה שנקרא כופלי לגרנז', דרך יותר מסודרת לפתור על הסיפור הזה. אז כדי להכליל זאת ליותר ממשתנה אחד, אנחנו יש לנו שני מוקשים, יש לנו שתי בעיות עיקריות, כמו שאמרנו עכשיו, מה זה קטע סגור ומה זה הקצוות, כן? איך מכלילים קטע סגור ואיך מטפלים בקצוות. שוב, באמת תשתכנעו שאת כל השאר אנחנו יודעים. אני יודע מה זה רציפה, אני יודע איך לגזור על השוות לאפס, אני יודע להציב בפונקציה. בעצם שתי הבעיות הן בית 2 ומה זה קטע סגור. חתך מאלף. אז אני מסביר אינטואיטיבית איך מכלילים קטע סגור. איך מכלילים את מושג הקטע הסגור ליותר ממשתנה אחד. אנחנו מסתכלים על צורה באופן הבא, נכון? אז אנחנו אומרים שתחום D שמוכל ב-4 ריבוע, עכשיו נתחיל שני המשתנים משתנים, וזה מה הוא עושה בכללי, הוא חסום אם יש עיגול שמכיל אותו. נכון? אם למשל אני מסתכל במישור שלי על המלבן הזה, בסדר? או ריבוע, מה שזה לא יהיה, אז זה תחום חסום. למה? אני יכול למצוא עיגול שמכיל אותו, אפילו עיגול שמתחיל בראשית, אם בא לי להתקמצן על המרכז. כך פה איזשהו עיגול מספיק גדול, אז אמרו לי שזה עיגול, בסדר? שיכיל אותו. לכן D שלנו הוא חסום. בסדר? למשל, אני מסתכל על D, מלבן, איך נראה מלבן? זה מכפלה קרטיס, אתם מכירים, נכון? נגיד זה מכפלה בין הקטע 1 עד 2 על ציר ה-X, פה זה 1 עד 2, ופה נגיד זה 1 עד 3, בסדר? זה המלבן שלי במישור, הקבוצה הזאת, הוא חסום. למה אפשר למצוא עיגול שמכיל אותו? תנו לי דוגמה לקבוצה שהיא לא חסומה, שאין עיגול שמכיל אותה. כל ה-R? כל R2, דוגמה הכי פשוטה, כן? כל המישור, אין עיגול שיכיל אותו. אפשר גם רק את הרביע הראשון, נכון? אפשר גם את ציר ה-X. כל משהו שיש לו איזשהו משהו אינטואיטיבית אינסופי, הוא לא קבוצה חסומה. זה בעצם מאוד מתכתב עם מה שאנחנו מכירים על המונח חסום מתמטיקה. פונקציה חסומה, הסדרה חסומה. אז גם פה, תחום חסום, יש משהו שעיגול מספיק גדול, שיהיה ענקי, אבל יהיה עיגול, סופי, שמכיל אותו. אז למשל, ציר ה-X, כן, קבוצת כל הנקודות מהצורה x פסיק 0, הוא לא חסום. עמוד העולם, אין עיגול מספיק גדול שיכיל את כל ציר ה-X.
ככה רושמים את התחום? זה? כן. זה, שוב, אם זה שיעורי הנקודות, אז כן. כן. כאילו כל הנקודות פה זה כל ה-X, Y, שה-X שלהם הוא בין 1 ל-2, Y הוא בין 1 ל-3. הגדרה של מכפלה קרטזית, אם ממש רוצים. חסום. האם חסום מספיק לי להכליל קטע סגור? לא. כי גם קטע פתוח, אפילו ב-R הוא חסום, נכון? גם קטע פתוח אני יכול להכניס בתוך איזשהו, זה לא טוב לי. אני צריך עוד משהו שיכליל לי את המושג הזה, וזה המושג של סגור, בסדר? ופה המושג הוא הרבה יותר אינטואיטיבי, בסדר? עכשיו כעת אנחנו נסמן ב... כמו סמן של נגזרת, בסדר? זה של D את מה שנקרא השפה של D, בסדר? הנקודות שמקיפות אותו, נקודות שבקצה של D. שוב, זה אינטואיטיבית, אפשר להגדיר את זה מתמטית, זה לא, אני לא מתמטית, זה לא חשוב לי, אבל כן שנבין באינטואיציה מה אנחנו רוצים. הנקודות שבקצה של D, למשל אם D הוא בעצמו עיגול, D שלי נגיד זה העיגול, כל הנקודות X, Y ב-R בריבוע, כך ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה ל-1. השפה של D, מה יש בקצה שלו? יש את המעגל. שפה של D היא המעגל. שפה של D, ולכל הנקודות X, Y ב-R בריבוע, כך ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה ל-1. במלבן שלנו, התחום זה כל המלבן, כי אני צבע אותו וזה יהיה התחום, השפה זה הצלעות. בסדר? במלבן שלנו מפה, חץ מתקעי במחק, במלבן, השפה היא הצלעות. שוב, זה אינטואיטיבי, זו הגדרה מתמטית. תחום הוא חסום, הוא חל בעיגול. תחום הוא סגור אם הוא מכיל את השפה שלו. בסדר? אז תחום נקרא סגור, ולמה זה כתוב? אפשר להגיד, קבוצה D נקראת סגורה בנקבה, אם אתם רוצים, אם הוא מכיל את השפה שלו, מכיל את שפתו. למשל, העיגול הזה הוא סגור, נכון? כי הוא מכיל את השפה, את המעגל שמקיף אותו. העיגול, אני רושם מקצרה, X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה ל-1, סגור, כי הוא מכיל את השפה שלו, ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה ל-1. אבל אם אני אסתכל למשל על העיגול בלי השווה, כלומר העיגול לא כולל השפה, או אפילו אם העיגול פחות נקודה, בואו נוריד את הנקודה 1-0, מה מוריד נקודה אחת מהשפה? זה מספיק לי, הקבוצה כבר לא סגורה. כדי שהקבוצה תהיה סגורה, היא צריכה להכיל את כל השפה שלה. המעגל, העיגול, צריך להכיל בתוכו את כל המעגל. המלבן צריך להכיל בתוכו את כל הסלוט. נקודה אחת הם מורדים, זה כבר לא סגור מבחינתי. בסדר? לעומתו, העיגול X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן ממש מאחד, שלא מכיל את שווה אחד, הוא לא סגור. אבל שוב, הגדרה פה בשורה התחתונה היא אינטואיטיבית. כי להגדיר את הדברים האלה פורמלית, צריך יותר מדי זמן שאין לנו. אפשר גם להגדיר את השפה, נגיד, ש-X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן מאחד, באותה מידה, או שזה חייב להיות שווה למשהו? שוב, אינטואיטיבית, שפה זה משהו בקצה. אם יש לי את העיגול לא כולל הקצה, הקצה שלו זה עדיין אותו קצה, נכון? השאלה אם אני מכניס את הקצה שלי בפנים או לא, מכניס את הסלעות בפנים או לא. זה בעצם ההבדל בין קטע פתוח, העיגול הזה והעיגול הזה הם כמו ההבדלים בין קטע פתוח שלא מכיל את הקצוות לקטע סגור שכן מכיל. הפעם יש לנו, כמו באמת משנה אחד, יש לנו קטע חצי סגור, חצי פתוח, נכון? כולל קצה אחד סגור, בלי קצה אחד, שקצה שני פתוח. גם פה אני יכול להוסיף רק חלק מהנקודות לקבוצה, לא משנה. היא מכילה את כולן, אני קורא לה סגורה, או בזכר התחום הוא סגור. אם חלק מהן לא נמצאות, קל וחומר אם אף אחד לא נמצאת, אז הוא לא סגור. זה אפשר לקרוא לזה פתוח. במקום שבאמצע, אין לו אפילו שמות, לא חשוב לי מה זה פתוח. קבוצה סגורה וחסומה, זה ההכללה שלי לקטע סגור.
בסדר? כדי שמשפט ויינשטרס יעבוד ב-R2, R3 והילך שלנו, הטענה היא הטענה הבאה. פונקציה רציפה בקבוצה סגורה וחסומה מקבלת שם קיצון. יש לנו ב-RN איזשהו שם אחר, יותר קצר, יותר קומפקטי, לקבוצה סגורה וחסומה, זה נקרא קבוצה קומפקטית. באופן כללי מושג קומפקטי הוא מושג חשוב בתחומים שכבר לא נדרשים לנו כסטודנטים במדעי המחשב, כמו טופולוגיה וכן הלאה. מה שאומר עכשיו נכון אך ורק ב-RN שבו אנחנו עובדים. אז קבוצה סגורה וחסומה ב-RN נקראת קומפקטית. מה זה סגור נגיד חסום ב-R3? במקום עיגול לוקח כדור. ב-R4 זה כדור ארבעה ממדים, כבר כשדמיין את זה. אבל במקום עיגול שחוסם את הגוף שלי בשני ממדים, ניקח כדור וכיוצא בזה ממדים גבוהים יותר. שוב, זה רק ב-RN. יש למושג קומפקטיות הגדרה משל עצמו. בדרך כלל זה גורר סגור וחסום, ההפך לא נכון. יש מרחבים מספיק גרועים שבהם זה אפילו אין קשר לקומפקטיות סגור וחסום. זה לא ממש רלוונטי לקורס שלנו. מה אומר ויינשטרס אצלנו? זה אני כן רוצה להגיע אליו. ויינשטרס של כמה משתנים אומר שאם F רציפה בקבוצה קומפקטית, לא מספיק החסום כי אולי הוא פתוח, לא מספיק הסגור כי אולי הוא אינסופי, אני צריך גם סגור וגם חסום. זה בעצם ההכללה של קטע סגור. F רציפה בקבוצה קומפקטית מקבלת שם קיצון. ולכן אם אנחנו מקבלים קבוצה, מספיק לי האינטואיציה, שאני רואה אינטואיטיבית שהיא קומפקטית, שהיא סגורה וחסומה, אז אני יודע שיהיה שם קיצון. נעשה אולי כבר פעם הבאה, בשבוע הבא, דוגמה אולי שבה הקבוצה לא קומפקטית, אבל אני כן יודע להסביר למה יש שם קיצון, בכל זאת. כמו שגם אמרנו, משתנה אחד, הזכרנו את זה בהרצאה הקודמת, אני את זה בקורס הקודם, אם יש לי קיצון בודד, זה יהיה מוחלט. גם אם זה לא קבוצה קומפקט, כלומר זה תנאי מספיק, לא הכרחי. עכשיו לפעמים מסביר אחרת, למה יש קיצון, אף על פי שהקבוצה לא קומפקטית. אז זה הסיפור. הסיפור הזה הוא כולו בתיאוריה, אנחנו לא באמת נצטרך לדרש עליו יותר מדי. כן, אבל אני חושב כדאי להסביר לעצמנו למה יש קיצון. קיצון מוחלט, לא מובן מאליו שהוא קיים. כשזה קיצון מקומי, אני גוזר משווה לאפס. מיינתי יש, מיינתי אין. קיצון מוחלט, אני צריך להתחיל את התרגיל מלכתחילה עם ידע שיש כזה. וזה מה שמאפשר לדעת שיש כזה, אבל לא בכך. יכול להיות שהקבוצה לא קומפקטית, מסיבות כאלה ואחרות עדיין יהיה קיצון. שוב, מכירים את זה משתנה אחד. בשבוע הבא כבר נעשה דוגמה שבה גם יש את זה אפילו שלא קומפקטית, קל להבין למה כן יש קיצון. אבל זה כבר שבוע הבא. אז זה דבר ראשון שאנחנו רוצים להכליל כשאנחנו באים למיון של קיצון מוחלט ביותר משתנה אחד, זה מה זה קבוצה, מה זה קטע סגור, הפך לקבוצה קומפקטית, שוב, אינטואיטיבית, עיגול כולל השפה, מלבן כולל השפה, משולש כולל השפה, טרפז כולל השפה, בסדר? דברים כאלה, קבוצות כולל השפה שלהם, אינטואיטיבית שפה זה מה שמקיף אותם, כי כל המושגים פה והלוח השמאלי הגדרנו אינטואיטיבית. הדבר השני שאנחנו צריכים להכליל, כשאנחנו רוצים להכין את התהליך שלנו, אז אמרנו, זה הסיפור של נקודה על הקצוות. כן? הדבר השני, איך נמצא חשודות על הקצוות. תגידו לי, מה עשינו משתנה אחד? בוא נחיל את זה. משתנה אחד, בקצה של קטע, יש שתי נקודות, נכון? אז לבדוק עוד שתי נקודות, האם הן קיצון או לא, להוסיף עוד שתי נקודות לרשימת החשודות שלי, ואז להציב אותן בפונקציה ולבדוק, אני יכול לעשות. כן, מצאתי, גזרתי את הנגזרת, השוויתי לאפס, גזרתי את הפונקציה, קיבלתי נגזרת, השוויתי לאפס. מצאתי שתי חשודות, הקצוות, עוד שני חשודים, בסך הכל ארבע. פה, בקצוות, עכשיו, בקצוות שלנו, יש אינסוף נקודות. נכון? אפילו בעיגול והמעגל. כל נקודה ונקודה, למה אתם תדע? יש פה א' נקודות, זה אינסוף חולבלה, זה לא סתם א' ואפס, נכון? כולן חשודות, כולן עכשיו בקצה. כן, אם זה D שלי. D שלי אמרנו, אני חושב בקצרה, X בריבוע ועוד Y בריבוע קטן שווה 1, שפתו זה X בריבוע ועוד Y בריבוע שווה 1. אני לא יכול להגיד, בוא נוסיף אותם ונציב בפונקציה. יש אינסוף כאלה. במשתנה אחד, היו רק 2. מה אכפת לי לשים עוד 2? גם היו במשתנה אחד 10 נקודות. אני לא צריך דרך למיין אותם, נשים את כולם, נראה מה הכי גדול. מספר סופי של נקודות, 1,000 נקודות, נשים את כולם, נראה מה הכי גדול.
פה יש לי אינסוף נקודות, אני לא יכול פשוט להגיד בוא נוסיף את כולן לרשימת החשודות. זה לא יעבוד, נכון? אז אני רושם את זה, משתנה אחד פשוט הוספנו את שתי הנקודות שבע קצוות לרשימת החשודות. אז הצבנו אותם בפונקציה וראינו מה גדול מה קטן. כאן זה אי אפשר להציף את כולם. כאן אי אפשר להוסיף את כולם. אנחנו צריכים דרך למיין את הנקודות על הקצוות. ופה זה, פה מתחיל הבלגן. כן, פה, לכאורה האלגוריתם שהצגנו היה מאוד תמים, במשתנה אחד, גוזר משווה לאפס, אמרנו אפילו יותר קל באיזשהו מובן מקיצון רגיל. כי אין לך איזה מיון. לא אכפת לי עליה וירידה, אני בודק מה הכי גדול ומה הכי קטן וזהו. אבל עכשיו, כדי לבדוק מה הכי גדול ומה הכי קטן, אני צריך גם מתוך אינסוף הנקודות על הקצוות, למיין. מביניהם אני צריך, אני חייב מספר סופי מפה שאני יודע שאין החשודות האמיתיות. אני לא יכול לחשוב באינסוף נקודות. אני לא יכול להציב אינסוף נקודות. כן? אפשר להוסיף את כולן. אנחנו צריכים למיין או לסנן את מישהו. זהו, לסנן. המילה אולי, נכון, לסנן. אנחנו צריכים לסנן ולדעת מי באמת החשודות, נכון? במרכאות באמת. חשודות בקצוות. או אחר כל, אפשר לקרוא לקצוות שלנו שפה. מבינים? אז פה הבעיה היא בעייתית, ופה אנחנו עושים את זה כמו שצריך. ופה עברנו לפופי ידיים, סגור, חסום, בלגן, לא צריך. פה, איך אנחנו מוצאים נקודות חשודות על הקצה שלנו, אז יש לנו שתי דרכים. אנחנו נציג אחת מהן עכשיו, שהיא טיפה יותר עבודה בידיים, השנייה שגם היא עבודה, אבל עם איזשהו משהו יותר מסודר. מה נקראת קופלי לגרנד, שאותה כבר נציג בשבוע הבא, ואז גם נדע ונסביר מתי עדיף להשתמש באיזו שיטה. עכשיו נציג את השיטה הראשונה שלי, שהיא אמת די טכנית, היא אומרת, אתה רוצה למצוא קיצון על הקצוות? על הקצוות בתור איזשהו קו כזה, בתור המישור או המרחב או משהו כזה, אתה יכול להציג את y כפונקציה של x, או x פונקציה של y. כן, למשל פה, יש לי מעגל. בחלק העליון y זה שורש של 1 פחות x בריבוע, בחלק התחתון y זה מינוס שורש, נכון? אם אני מעביר אגפים ועודד את y. וברגע שיש לך על הקצוות משתנה א' כפונקציה של משתנה ב', אתה יכול להציב אותו ולקבל בפועל לקצוות פונקציה של משתנה 1. אם על הקצה אני יכול לבטא את y כביטוי של x, בפועל הפונקציה f שלי תלויה אך ורק על הקצה ב-x. y גם תלוי ב-x, זה לא מעניין אותו. יש לנו שתי דרכים, אני רושם את זה. קופלי לגרנג' שנעשה שבוע הבא, הרצאה הבאה, כל אחת השעות ההרצאות אני לא יודע, ולהתייחס אל הפונקציה על הקצוות כאל פונקציה של משתנה אחד ולה למצוא קיצון. וברגע זה משתנה אחד, אנחנו יודעים למצוא קיצון כמו שהסברנו היום יפה מאוד במפורט. הכי טוב זה לעשות דוגמה ותראו למה אני מתכוון. אז בואו נקרא, הכינותי, או כמעט הכינותי, הורדתי את זה מקודם. דוגמה שוב, מהדף, כדי שיצא לנו מספרים סבירים. לא נצטרך לשבור את הראש עם שורשים, משבורות שלא נפתרות, כי פה אתם יודעים, מספרים מסובכים, אנחנו לא יודעים מה יצא בפועל. נראה לי זה. כן. אז בואו נעשה את זה, דימה. אז דוגמה, נמצא קיצון מוחלט של הפונקציה הבאה, אני אגדיל את זה, זה כזה קטן, fxy שווה 4x בשלישית פחות 2x בריבוע y פלוס y בריבוע בתחום d, שמה זה התחום d? שמוגבל על ידי הקווים הבאים, על ידי y שווה 9 ו-y שווה x בריבוע, בסדר?
במקום שנייה נסרטט את התחום D, שיהיה לנו, אז זה בעיקר ברביעים האלה, נכון? y שווה x בריבוע זה פרבולה כזאת, ו-y שווה 9 זה איזשהו קו שעובר פה, נכון? y שווה 9, וזה התחום שלי. זה y שווה 9, זה y שווה x בריבוע, זה התחום D. אז בואו נשתכנע לעצמנו שהתחום באמת, כמו שאמרנו, הוא סגור וחסום, כולל את השפה, הכל אמר לי שלא, ועכשיו נמצא עיגול מספיק גדול שמכיל את כל זה, לכן יהיה לנו פה קיצון. אנחנו יודעים. תודה רבה שהוא סגור. שוב, סגור מבחינתי, אני לוקח אותו מראש כסגור, כאחד שמכיל את הקצוות שלי, מכיל את השפה שלי, מכיל את y שווה 9 ו-y שווה x בריבוע. אוקיי. עכשיו חסום, אתה רואה שיש עיגול מספיק גדול שמכיל אותו. לא יודע, קח עיגול שהמרכז שלו באפס. כאילו, התכוונתי שאם זה היה איזה y פחות, y קטן מ-9 או דברים כאלה, אז זה היה כבר... זהו, אז זה יותר בעייתי, זה לא חסום, משהו כזה, כן. זה אני אומר, זה כדאי, שוב, לא יודעת כמה נתקיל ונלאה עם זה, אבל זה משהו שכן צריך לומר לעצמנו. כי אחרת זה לא עובד פשוט. אז שוב, אני רושם את זה בצבע אחר, אפשר להגיד שזה בחשיבות משנית, אבל כן שזה חשיבות. התחום D סגור וחסום, כלומר קומפקטי, כמו שאמרנו, ולכן יהיה שם קיצון. עכשיו מה אני עושה בפועל, כמו שאמרתי פה? אני מחלק את המיון שלי, כאילו את ה... סליחה, לא את המיון, את האיסוף של נקודות חשודות לשלושה שלבים. קודם כל אני מחפש נקודות חשודות בתוך D, לא על השפה. איך אני עושה את זה? רגיל. גוזר משווה לאפס. אחרי זה, אני מחפש נקודות חשודות על השפה. בכל שפה אני מבטא את y כביטוי של x, ואז יש לי פונקציה משתנה אחת. חוץ מזה, אם אני כבר נמצא על הקצה, ועל הקצה אני נמצא פונקציה של משתנה אחד, פונקציה של משתנה אחד, נמצאת על איזשהו תחום, הקצוות של התחום תמיד חשודים כקיצון, נכון? זה יכול להיות משתנה אחד. ולכן בעצם מה שיקרה בפועל, אם אני אעמוד עכשיו על הקצה, יש לי פה את הקצה של הקצה, כן, שתי הנקודות האלה, הן תמיד תהיה לך חשודות כקיצון בשיטה הזאת. כי אני עכשיו, לא עכשיו, תכף נעשה את זה. על השפה שלי, הפונקציה שלי תתנהג כפונקציה של משתנה אחד, פונקציה של משתנה אחד בקצה, יש לה תמיד חשד לקיצון. זה אנחנו יודעים עוד מקודם, מהקורס הקודם. ולכן בפועל, עכשיו נשאר את זה כמו שצריך בשחור, איסוף החשודות מתחלק לשלושה שלבים. שלב הראשון, מוצא חשודות בתוך התחום, שזה הקלאסי. גוזר ומשווה לאפס. בשלב השני, אני מחפש על השפה. אמרנו, מציג את F כפונקציה, כפון של משתנה אחד. ובשלב השלישי, במרכאות הקצוות של הקצוות, כן, הקצה של הקצה, שעכשיו עליו אני חוקר את הפונקציה כפונקציה של משתנה אחד, תמיד חשוד, כי קצה של תחום בפונקציה של משתנה אחד, קטע סגור בעצם, הוא תמיד נקודה חשודה. אז האיסוף פה הוא ארוך. במשתנה אחד האיסוף הוא אותה רמת סיבוכיות, אותו זמן ריצה. אני גוזר משווה לאפס, מוסיף את שני הקצוות. פה אני גוזר משווה לאפס, אבל גם צריך למצוא חשודות על השפה שלי. ופה למשל בשאלה הזאת, השפה מתחלקת לשניים. יש את השפה הזאת, y שווה x בריבוע, ואת זאת, y שווה 9. כל שפה לגופה, כן? זה לא מובן מאליו. אז בואו נעשה את זה, ובזה נסיים את הצילום הזה. אז נתחיל. ראשית, נגזור ונשווה לאפס. אז 0 שווה f x, תעזרו לי, תראו שאני לא טועה, זה 12x בריבוע פחות 4xy, נכון? ולגזור לפי y זה מינוס 2x בריבוע ועוד 2y, נכון? אז מפה, מהמשוואה השנייה, אנחנו רואים שאחרי שמצמצמים ב-2 ומעבירים אגפים,
y שווה x בריבוע. בואו נציב זאת במשוואה הראשונה. אז יש לנו 0 שווה 12x בריבוע פחות 4x כפול x בריבוע, נכון? במקום y אני מציב x בריבוע במשוואה הראשונה, ואני יכול להוציא 4x בריבוע גורם משותף, ואז יש לי 3 פחות x, תראו שאני לא טועה, וזה אומר שיש לי שתי אופציות, 0 ו-3, נכון? אפס ושלוש, לא נקודה, x שווה 0 ו-3. מצאנו שתי נקודות, כאילו אם x שווה 0 אז y שווה 0, נכון? ואז הנקודה היא 0, 0. אם x שווה 3 אז y שווה 9, כן, y זה x בריבוע, ואז הנקודה היא 3, 9. עכשיו האמת היא שהנקודות האלה הן נקודות כאן וכאן, נכון? כלומר, תכלס הדבר הזה לא מצא חשודות בתחום עצמו. הוא אומר שבתוך התחום, מפנים לשפה, אין לך חשודות בפועל. אבל זה לא מוכרח במציאות. יכול להיות שיצא לי פה הנקודה, סתם ממנה, 1, 2. שאם תתפשו פה בפנים, לא זה חשודה. אז פה יצא לך במקרה הקצרות. כן, אז יצא לי, תראה, יצא לי את 0, 0, אז אולי לא הייתי עולה עליו בלי, נכון? אבל הוא כבר נמצא על הקצה, אז כנראה שהייתי עולה עליו בכל מקרה. אבל יכול לקרות שיש נקודות בפנים, וזה אומר, התהליך שלי מתחלק ל-3. מה קורה בתחום? ואיך אני עושה? כל זה משווה ל-0. מה קורה לשפה? זה בעצם החידוש שעכשיו אני אעשה ואיך זה עובד. ו... מה קורה בקצה של הקצה? השנייה, אני משאיר פה את הפונקציה, אני נמחק אפילו עוד טיפה, רק שנראה אותה כשאנחנו מציבים. בואו נעבור אז לשפה. יש לנו פה שתי שפות, כן? אז כאשר y שווה 9, אנחנו מקבלים את הפונקציה הבאה, f של x, x הוא משתנה הפעם יחיד, y אני מציב במקומות 9, זה 4x בשלישית, אם y שווה 9 יש לי פה פחות 18x בריבוע ועוד 81, נכון? תראו שאני לא טועה. מה אני עושה? לזה אני מוצא קיצון. אבל זה פונקציה משתנה אחד, לזה אני מוצא קיצון רגיל. בסדר? נמצא לזה קיצון, נמזור, ונשווה ל-0, אז 0 שווה f tag, שזה 12x בריבוע פחות 36x ועוד 81. רשמת את הפונקציה, נכון? בלי 81. נכון? רשמת את הפונקציה? נמחק, שיהיה לי. יש לך את זה במחברת? כן. סבבה. אני עוד ספר, y שווה x בריבוע. מינוס 36x, זה שווה ל-0. אפשר להוציא פה 12x החוצה, נכון? ויש לנו כאן את... x שווה 0 ו-x שווה 3, תראו שאני לא טועה. ומה הנקודות שלנו? שימו לב, אני נמצא על y שווה 9, נכון? אז הנקודות הן 0, 9, שאותה עוד לא מצאנו פה, ו-3, 9, שאני כבר מצאנו. אתם רואים? הקצוות יוסיפו לי חשודות בדרך כלל. מה קורה על y שווה x בריבוע? אז מה קורה כשב-f אני מציב במקום y x בריבוע? בואו נזכיר אולי בצבע אחר מה הייתה f. אז תזכיר לנו מה הייתה f. f של x y שווה ל-4x בשלישית פחות 2x בריבוע y ועוד y בריבוע. סבבה? אז כשאני מציב y שווה x בריבוע, אז f של x זה 4x בשלישית פחות 2, y זה x בריבוע, אז זה x ברביעית ועוד x ברביעית, נכון? שזה בעצם 4x בשלישית פחות x ברביעית, כמו שאני לא טועה. ומה אני עושה שוב? גוזר את זה משווה ל-0. נגזור ונשווה ל-0, אז 0 שווה f tag x, שזה 12x בריבוע, פחות 4x בשלישית, פה אני יכול להוציא
4x בריבוע החוצה, וישאר לי 3 פחות x, נכון? תראו שאני לא שוגה. ויש לנו מכאן שתי נקודות, שאותן כבר מצאנו לנו, נכון? כי זה x שווה 0 ו3, והנקודות הן 0 עם y שווה x בריבוע, שזה גם 0, ו3 עם y שווה 3 בריבוע, שזה 9. בסדר? אז יש לנו כרגע את 0, 0, 3, 9 שכבר רשומות פה, אז אני לא רשום אותן, חוץ מזה גם יש את 0, 9. זה היה השלב השני שלי, לחפש על השפה, תוך כדי שאני מציג את הפונקציה f כפונקציה של משתנה אחד. בשלב השלישי, אני צריך את הקצה של הקצה. ואם אני חוזר שנייה לציור שלנו מעט יותר בקטן, בלי הצירים אפילו, אלה היו הקצוות של הקצוות, נכון? פה הנקודה 3, 9, שכבר מצאנו אותה אפילו יותר מפעם אחת, אבל פה איזה נקודה נמצאת? מינוס 3, 9, נכון? על החלק השלילי של y שווה x בריבוע. ולכן, באיסוף הסופי של הקצוות של הקצוות, גם מינוס 3, 9 נכנסת לרשימת החשודות. נמחק ונרשום את זה, ואז נוכל להציב בפונקציה, לראות מה הכי גדול, מה הכי קטן, ולסיים. כי אתם רואים, זה טכנית, זה יוצא ארוך. מספיק כאן נימוק מילולי, למה זה מינוס 3, 9? כן, כן, בקצה של השפה תרשום, בפינה תרשום עם צידי, בסדר? אוקיי, הפרבולה היא סימטרית. לא, למה? בהקצוות של השפה הם, קצוות זכרים, הם מינוס 3, 9 ו-3, 9. סך הכל הנקודות החשודות שלנו הן 0, 9, 3, 9, יש 0, 0 ומינוס 3, 9. הנקודות החשודות מהתחום היו שתי אלה, כלומר מצאנו אותן, 3, 9 ו-0, 0. לסיכום, כדי להבין מה המקסימום ומה המינימום, בואו נציב אותן בפונקציה. אז נציב אותן ב-F, זאתי... זאתי בכחול F, כולי תקווה שאני לא טועה. בואו נעשה בצבע אחר. F של 0, 0, זה הכי קל כי זה 0. F של 0, 9, זה גם קל כי X הוא 0. אז זה 9 בריבוע זה 81, נכון? F של 3, 9, בואו נעשה את זה ביותר משלב אחד, זה 4 כפול 3 בשלישית, פחות 2 כפול 3 בריבוע כפול 9 ועוד 9 בריבוע. זה 81, נכון? זה פעמיים 81, אז זה מינוס 81, זה 108, אז זה 27. אבל שוב, תשגיחו שאני לא טועה פה, זה חשובים לי בראש, תעשו את זה אתם עם מחשבון אם צריך. גם מבחן, אתם תהיו כאלה גיבורים. ומינוס 3 יש לנו 4 כפול מינוס 3 בשלישית, מינוס 2 כפול מינוס 3 בריבוע כפול 9, ועוד 9 בריבוע. טוב, זה שלילי מאוד, נכון? זה מינוס 81, מינוס 108, זה מינוס 189, אם אני לא טועה. מה שאני אומר זה, הערך פה גם אם הוא לא נכון, זה לא חשוב, כי אני רואה שהוא שלילי, אז הוא בהכרח יהיה מינימום, נכון? הערך הכי גדול זה 0.9, לכן 0.9 מקסימום מוחלט ב-D, ומינוס 3.9 מינימום מוחלט. שוב, מיון עצמו הוא מאוד קל, אחרי שהסחתי את החשדות, זה החלק הקשה פה, במיוחד על השפה. שוב, מה זה קשה? אתה יודע לגזור פונקציה כאלה, זה ארוך. אני מציב בפונקציה, רואה מה הכי גדול, רואה מה הכי קטן, ומקבל את הערכים, כמובן בהנחה שלא טעינו לאורך הדרך בגזירה, מה שכמובן יכול לקרות, גם אם אתם עושים לי דיבאגים, זה התשובה שלנו. אז זה הסיפור, שוב, כשהתחום שלנו מחולק לכמה חתיכות. כשהתחום הוא חתיכה אחת כמו מעגל, שם אפשר לשחק עם המושג של כופל לגרנז', אבל אותם נראה כבר בשבוע הבא. יש לכם שאלות על זה, חברים?
כאילו כדי למצוא את הנקודה מינוס 3-9, פשוט אתה עושה חיתוך בין ה-y שווה x בריבוע ל-y שווה 9? כן. מבחינת הכי אינטואיטיבי שיש, הפינות, השפיצים, הקצוות של הקצוות. הקצוות של השפה, שמעתי את זה פה, לא צריך יותר מאינטואיציה. שוב, כי בתיאוריה, גם המושג הראשוני ביותר של קיצון, של לגזור ולהשוות לאפס, נובע מהבעיה שיש לי אינסוף נקודות. אני רוצה למצוא במשתנה אחד, קיצון בקטע סגור. אם בתיאוריה, בקטע הסגור היו רק 30 נקודות, הייתי מציב את כולן, רואה מה הכי גדול, מה הכי קטן. הבעיה היא שבקטע הסגור יש אינסוף כאלה. ולכן אני צריך איזשהו דרך מתוך האינסוף להבין מי באמת חשודה. גם פה, אם ממש הייתי רוצה, הייתי יכול לקחת את הנקודה 1-2, להציב בפונקציה, לראות מה קורה. לא אומר לי כלום, נכון? כי לא קיצון, כמו שהבנו כמו שצריך עכשיו, לפי הדרך האמיתי, זה נכון. אבל בתיאוריה אתם יכולים לדגום איזה נקודה שבא לכם ולזה. כלומר, מה שאני רוצה להדגיש זה שכל עוד אספתם את כל הנקודות החשודות האמיתיות, בסדר? אלה שנובעות ממה שתיארנו, כלומר, נגזרת שווה לאפס בפנים, נגזרת שווה לאפס על הקצוות, כפונקציה משתנה אחד והקצוות של הקצוות, כל עוד אספתם את הנקודות החשודות במרכאות האמיתיות, אם אתם בודקים עוד כמה חפות מפשע, זה לא משנה. כן? בדקתי את הנקודה 1-2, את מינוס 2, מינוס 1, לא יודע, לא זאת נכנס פה. מינוס 1, מינוס 2, מה שנכנסתי בתוך התחום שלי, גם בדקתי סתם, בדקתי לחינם, אבל זה לא פוגע לי בתרגיל. אם אספתי את החשדות האמיתיות, מאיך שהסברנו, כל נקודה אחרת, אפשר לבדוק מהערך שלה. זה לא עוזר לי, אבל זה לא מזיק. שוב, כל תהליך המיון נובע מהבעיה הפשוטה שהתחום הוא אינסופי. אני לא יכול להציב אינסוף נקודות. אז בתחום לפעמים אני גוזר משווה לאפס, הם מסמנים לי כמעט את הכל, מה שמשאיר אותי מספר בודד של נקודות. על השפה, עדיין יש לי אינסוף, אני שוב צריך למיין. בניגוד לקטע סגור שיש לי רק 2. אז אני שוב ממיין, גוזר משווה לאפס. והקצוות של הקצוות עכשיו זה משהו סופי. אז אותם אני מוסיף לרשימה בלי לדבל. בלי להגיד, בוא נבדוק אותם. בוא נבדוק אותם לפי הזה שלי. מציב בפונקציה, רואה מה גדול ומה קטן. זה התהליך. בסדר, כמו שאמרתי קודם, 1, 2, 3, מחפשים קיצון בתוך התחום, גוזרים משווים לאפס. קיצון על השפה, גוזרים משווים לאפס, אבל כפונקציה שמשתנה אחד. לא לשכוח את השפה, את הקצוות של השפה, הקצוות של הקצוות, השפיצים, הפינות, הנקודות בקצה. כולם ביחד חשודות, מציב, רואה מי גדול והקטן. הנחה שצפתי נכון ובדקנו והכל בסדר, אז הבנו ש-0.9 מקסימום ומינוס 3.9 מינימום.